בחלום היה מלא אנשים. ברגע שהוא מתעורר, כל התודעות של האנשים כאילו נשאבות לתוך הבן אדם אחד שעכשיו נמצא ומסתובב. אני חושב שהם עולם לא היו בבן אדם התודעות, הם תמיד הם רק במוחלט. זה רק נתגשם בתוך אנשים. לא, זה תמיד ביחס למשהו. זה תמיד ביחס למשהו, לא, ואז שאתה מתעורר. אני חושב שהתודעה אין עוד באמת תודעה, התודעה היא רק של אלוהים. של אלוהים זה אומר שאתה לא מבין שזה אתה. אני לא אני באמת. אני רק... אם באמת היית חושב, אם באמת היית חושב שאתה לא קיים, אז שהיית אומר אני, היית מתכוון לאלוהים. זה מה שמתכוון. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שמשהו אחד קיים בכל מקרה, אי אפשר למצוא תשובה לשאלה למה אני חי, כי אתה תמיד חי. זה לא שמישהו גרם לך לחיות וזה, למה אני חי? אתה יכול לשאול, למה אני חי בצורה כזאת? למה אני חי בצורה אחרת? למה אני חי פה? למה אני חי? זה אפשר אולי למצוא תשובה, כי זה לפחות אומר יכול להיות אחרת. אבל למה אני חי? אתה תמיד חי, בכל מקרה. אתה, סליחה, אם אני מנסה להאמין אותך, אתה אומר לי עכשיו שאני זה גם עציץ, כאילו, זה מה שאתה רוצה להגיד לי? יותר מזה, תקשיב. יש מציאות, דוגמה, דמיין, שזאת המציאות, תורת הראש, דמיין שזאת המציאות, ואתה, זה שערה, על הראש של המציאות. זה אתה מבין? זה, אתה יכול לדמיין את זה? כן, לדמיין את זה. עכשיו, דמיין שאתה, תראו אותך, אתה עמוד, עומד, דמיין שאתה שערה על הראש, על הזרת, שערה על הזרת. אני מדמיין עץ עם עלים עכשיו, זה מה שאני מדמיין. יפה, אבל אתה לא העלים, אתה הטיפה שיש על העלה. תבין? אתה הטיפה שיש על העלה. עכשיו, תראה, יש את הקוסמוס, את היקום, שיש כמו אין סוף, בסדר, יש את כל הסיפור, ויש בתוכו איזה נקודה קטנה שקוראים לה גלקסיה, יש בתוכו נקודה יותר קטנה שקוראים לו כדור הארץ, יש בתוכו נקודה יותר קטנה שקוראים לו אתה. נכון? כן. יפה. אז מה שאתה אומר לי, אני מצומצם עכשיו. אני בא להסביר לך שאתה זה לא אני. זה אתה, זה כמו הציפורן או גלגיר אבק על הגב של הפיל. אבל אתה זה הפיל בעצם. אתה קיים בכל מקרה. יכול להיות שיהיה אתה עם שערה, יכול להיות שיהיה אתה בלי שערה, אבל אתה קיים בכל מקרה. עכשיו, אם לא תהיה השערה הזאת פה, דוגמה, אז אתה יכול להגיד, הגוף הזה בלי שערה, אבל המציאות אי אפשר להעלים אותך. כאילו זה או שמחזירים אותך להיות מה שהיית קודם, או שאתה ממשיך להיות קיים כנפרד. או שאתה ממשיך. אני לא מצליח לקבל את זה, כי זה נשמע לי לא הגיוני. שאתה מקבל את זה. עכשיו, תקשיב. מה שאני מנסה לומר, אתה קיים בכל מקרה, תרצה או לא תרצה. הבנתי, גם נגיד אחרי שאני אמות, הגוף לא מעניין. לא, גם הגוף מעניין אפשר לעשות את זה. גם אני קיים, אבל מי זה אני הזה? איפה הוא נמצא אחרי שאני מת? איפה הוא נמצא עכשיו? אני אסביר לך. הוא נמצא איפה שאתה חושב. אם עכשיו אתה חושב על משהו, אתה נמצא שם. זאת אומרת, שאם עכשיו נגיד נוריד לך את הראש, ותחשוב על תפוח, אז אתה תפוח. תחשוב על זה, אתה מה שאתה חושב באותו רגע. אתה חסך כל הכל. אחרי שמת זה קורה? תגיד לי, אולי עכשיו אתה כבר מת, ואתה רק חושב על מה שקורה חור. יכול להיות. וזה משנה? אם אתה חושב על זה, וזה נראה לך ממשי, אז זה ממשי. מה זה משנה אם זה קורה לא קורה? כי לפי מה שאתה אומר, הכל משעמם. מה קשור משעמם? החיים פה משעממים. למה משעמם? כי אני לא מבין מה אני צריך לחיות. מה זה משנה על מה אני חושבת? את מי זה מעניין באמת? תקשיב, אם היית אומר... לא, רצינות, למה זה צריך לענות על מה אני חושב בכלל? אני לא יודעת, צריך לענות אותך, אני מסביר עוד פעם, תקשיב, אם היית אומר לי שאתה עכשיו שוקל האם להיות קיים או לא להיות קיים, אתה אומר, יש לי התלבטות, כדאי להתאמץ לחיות או לא? כדאי להתאמץ להיות קיים, אבל הייתי אומר לך, אתה יודע, את צדדים מפה, את צדדים לפה, אבל אתה בכל מקרה קיים. אתה התאמצת לדעת שאתה קיים? לא. התאמצת לחיות? לא. התאמצת לרצות לעבוד? אתה מתאמץ לרצות? אתה רוצה, אתה רק מבצע. כן, זה פעולה שקורות לבד. אתה מתאמץ ללכת לאכול? אבל אני חושב שבאת לא יודע לקיים משהו. מה קיים? אתה שרוצה ללכת לעשות. כן, אבל יש לזה מניע. אני נכון, צריך להיות לזה מניע, זה מה שאני... נכון. אז מה המניע פה? מה המניע? אתה רוצה סיבה כאילו? מה אתה מחפש? ברור, כאילו, מה זה כמו שאני הולך לעבודה, הסיבה היא בסופו של דבר מזכורת, נכון? אני רוצה שקלים. אני אסביר לך את ההבדל. דבר
שיכול לא להיות קיים, מחפשים את הסיבה שלו. אני יכול ללכת לעבודה, אני יכול ללכת לעבודה, אז אני הולך לעבודה מסיבה מסוימת. אבל משהו שתמיד קיים, אנחנו לא מחפשים למה הוא קיים, הוא תמיד קיים. אני לא תופס את המשנה. זה בדיוק, זה בדיוק מה שאני חושבת שבמקום הזה נגמר השכל. זאת אומרת, בדיוק בשאלות שאתה מגיע לשאלות האלו, אין תשובה, אין תשובה בשכל. אם אין תשובה, אתה גם לא מצליח את התשובה של השכל. אם אין תשובה, זה אומר שלך אין תשובה, ולמה שנגמר השכל. זה שאין לך תשובה. זה אומר שכרגע אין לך תשובה. לא שהספר שלי, הספר שלו, לא יכול לתפוס. הספר תופס, תופס. אז הוא לא תופס. כרגע הוא לא תופס. חכי, הוא יחשב על זה שבועות. שבועות הוא לא תופסים. חכי, עוד שלושה שבועות, הכל יתרחק. אתה חושב? אין שכל זה משהו רחוק מזה. אין שכל זה הרבה הרחק. אין שכל זה דבר אחר. אין שכל, אבל הוא מוגבל. לא, לא, הוא מוגבל כרגע, שהייתי ילדה. היית מוגבלת להרים 10 קילו, נכון. אבל אחרי הרבה שנים הצלחת לגלים, נכון? אז את לא מוגבלת, ואת חכי עוד כמה שנים, את תלוי בה. כן, עוד פעם, אני חוזר אותו שאלה, אחרי שהיא, מי ילדה, היא יצאה, היא יכולה להרים 10 קילו, אז מה קורה אחרי שאני מת? מה עם הקילו הזה? למה אני לא קלעתי את הקילו הזה? אני לא רוצה להרים. שמה אתה רוצה להרים אותו? למה אני צריך להגיד אותו מההתחלה? למה אני צריך דוגמאות? למה אני אסביר לך צריך לחשוב? למה אני בכלל... אני אסביר לך. הוא חושב שאני צריך לחשוב. אני אסביר לך. וכנס בפנים. אני אראה לך. אתה יודע למה אתה קיים, רוצה, אתה יודע למה? אין לי מושג. אני אראה לך. כי ככה אתה כמציאות רוצה. ככה אתה רוצה. תקשיב, תקשיב. תקשיב, זה אתה. תקשיב, אני מסביר לך. בשביל לפרגן לך לאגו. תקשיב, זה אתה. זה אתה, ואתה רוצה שיהיה פה מישהו שירצה, שידבר, שיוכל, שיהיה זה, וזה ככה זה הסיבה. זה נשמע לי אותו, זה גם דפוק, אני מצטער, זה נשמע דפוק. מצד אחד, תקשיב. זה מטורטן. תקשיב. מצד שני, עכשיו אני... רגע, תקשיב. בדיוק. לא, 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 מצד אחד זה אתה. תקשיב. מצד אחד זה אתה, מצד שני זה אתה. אתה לא חושב עליה. מהצד שזה אתה, אז זה כל לא משנה, אתה יהיה הכל. מצד שזה אתה, אז רק זה אתה. אז למה אני לא יכול להיות פה לשם באותו רגע? כשזה אתה, אתה בהכל. השאלה היא... כשזה אתה, אתה לא בהכל. להגיע לשם וגם להיות שם. תעצור. עכשיו בוא נמשיך אותך. עכשיו אתה אומר, זה דפוק, שאני ארצה שזה יהיה קיים ויעבוד ויתאמץ. רק שזה דפוק. טומטם, לא רק שזה דפוק. אני פוגע כבר, לא אתה שואל. אתה, נכון, נכון. מצד אחד, אתה צודק. אוקיי. זה הרבה יותר גרוע ממה שנדמה לך. ממש גרוע. תסביך למה זה יותר גרוע. למה זה יותר גרוע? כי למציאות לא יוצא שום דבר מזה שאתה מתאמץ. נכון. אתם בכל מקרה לא יוצא לשום, היו אני אתאמץ, אז זה משנה. לא, אז מה זה יוצא למציאות? חוץ מזה שזה מה שהיא רוצה, זה לא יוצא לה מזה דבר נוסף. זאת אומרת, מצד אחד, תראה זה דפוק לגמרי, תראה זה לא יוצא לאף אחד שום דבר, המציאות רוצה שאני אחיה ויעבוד ויוכל... מה זה יצא? כלום. רוצה לך לחוקים, ואם יהיה לך ככה יחב לך, ואם יהיה לך... לא, לא היא, זה אתה ממציא לעצמך, אתה... אז בוא נעד, יש פה משהו... רגע, רגע, מצד אחד זה דפוק לגמרי. אבל אתה דפוק, אתה דפוק לגמרי, ממציא שיהיה מישהו שיעשה פה לא. מצד שני, אם אתה לא היית דפוק לגמרי, וממציא דברים, לא היה עולם בכלל. אז לא הייתי קיים? לא היה כלום, לא רק אתה, לא היה כלום. אז מה אני צריך כלום? למה שלא יהיה כלום? עדיף, מצד אחד הוא משעדיף, למה? עבדת עליו, שעמם? אל תגיד עדיף, אתה יכול להגיד מיותר, אל תגיד עדיף. תראה, מיותר יש לך משהו להגיד. אם, לפני שבאתי לעולם, סליחה שאני רוצה... לפני שאני ידעתי. לא, מפריע לי, הוא מפריע לי, הוא מפריע לי. לא רק לך. סיאללה, זה יחידה, הוא רוצה גם שאני אסבול, אתה גם מפריע לי. זאת הסיבה שהוא מפריע לך. דייק, דייק. דייק, כן. אתה רואה, הוצאת אותי. תגיד, אני חושב שהוא מפריע לי. מיותר, אמרת מיותר. אמרנו שזה מיותר, שזה דפוק. לא, למה אני צריך את כל? למה אני צריך? למה יש את העולם? זאת אומרת, אני, אתה מתכוון לזה? אתה לא צריך, זה אתה החלטת שאתה מצטרך. למה זה, המטומטם הזה, למה החליט ככה? ככה בא. ולמה, יש משהו מעליו? לא, זה הראשון בשושלת. יש משהו, יש משהו יותר גדול מהכל? אז אני שמע פה משהו שסמכים עשרה. תקשיב שנייה. האם יכול להיות משהו יותר גדול מהכל? אתה זה הכל. עכשיו, יכול להיות משהו יותר גדול מהכל? זה הכל. יכול להיות יותר גדול. זה הכל. זה נכון. מי שלא תוסיף,
הוא גם בפני זה. זאת אומרת, שלמה, אתה אומר לי, בסופו של דבר אני מגיע להכל. מצד שני, אני כל רגע בהכל. עוד פעם? אני בסופו של דבר מגיע להכל. קודם כל הבנת למה אין משהו יותר גדול מהכל? כי זה הכל, כן. כי אם תגיד, הנה, מצאנו עוד מישהו, לא, הוא בפנים, כבר חשבנו גם עליו. אז אין הכל, אז אין הכל.